הפרק של היום הוא הראשון מסדרת תוכן מיוחדת שאנחנו מקליטים עבור התמודדות עם מלחמת חרבות ברזל. הפרק של היום יעסוק בהתמודדות הנפשית שלנו עם המצב, והמטרה שלנו היא להעניק כלים פשוטים להתמודדות מיטבית שלנו ושל ילדינו. ניתן מגוון כלים שבתקווה יקטינו את הסיכון שלנו ושל הילדים שלנו לפתח הפרעת טראומה או כל הפרעה אחרת בטווח הארוך. איתי כאן באולפן דוקטור גילה שן, מנהלת מרפאת הילדים והנוער והיחידה לרפואת גוף נפש גאה מקבוצת כללית, מדריכה ומטפלת בשיטת CBT, מטפלת בהיפנוזה ביופידבק, EMDR ועוד. מאזינות ומאזינים יקרים, וולקאם לחטיפי בריאות. תוכנית שבועית שמטרתה לעורר בכם מחשבה ולפתוח את הראש לגבי הרגלי החיים שלכם. אני קרן אנד גיימן, תזונאית, מאמנת כושר והמנחה שלכם. מבית אול אין, הבית של פודקאסטים. אתה יודע, דוקטור שן, מין הומור שחור מאוד עוזר בתקופה הזו, וכבר עכשיו הרשתות החברתיות מוצפות, אני רואה פוסטים כמו, זה המקרר שלי או שפורצים לי לדירה? או עד מתי אופנוע ימשיך לשמע לנו כמו התחלה של הזקה? ומצד אחד יש הומור, ומצד שני גם באופן מעשי, את יודעת, אנחנו ישראלים, גם אם נהיה במדינה שהיא איננה ישראל, ונלך ברחוב ונשמע איזה אגזוז של רכב, אנחנו עלולים לבל ולהרגיש כאילו באיזשהו אירוע פחה. אז צחוק בצד רגע, עד כמה התגובות האלה שלנו, הישראלים, הן תקינות? זה בסדר, זה לא בסדר, צריך לטפל בזה? אז אמרת שני דברים, אמרת הומור ואמרת עוררות יתר. הומור זה מנגנון הגנה. והגיוני שיהיה לנו מנגנון הגנה, אנחנו צריכים להתמודד, הרי אנחנו עכשיו במצב של הישרדות, ובהישרדות משתמשים בכל מיני מנגנונים. אחד המנגנונים שהוא דווקא נחשב מנגנון הגנה מפותח, והכי הכי טוב שיש, זה הומור. אה, זה טוב. זה טוב. הומור וסובלימציה הם שני מנגנוני ההגנה הכי גבוהים שיש לבן אדם. מה זה סובלימציה? סובלימציה זה ליצור סימבול. למשל, אנשים שיש להם, מדברים על זה שיש להם תוקפנות, אז אם הם יהיו חירוגים, זה יכול להיות טוב, או קצבים, סתם, זה מין כזאת דוגמה בספרים של פרויד, אנה פרויד. אז אותו דבר, הומור זה סוג של סובלימציה, וגם בשואה זה היה. ויקטור פרנקל דיבר על הומור, אם תקראי את הספר שלו, האדם מחפש משמעות. וגם זהו זה, זה סוג של הומור, וארץ נהדרת, זה סוג של הומור. אנחנו לא עושים הומור על האנשים שנפגעו, אנחנו עושים הומור על המצב. תביא לי מים, תשים שישה בקבוקים בחדר ביטחון, זה סוג ההומור שהוא לגיטימי, שהוא משחרר, והוא מאפשר קצת רוגע, גם לחזור לשגרה, גם להשתמש בהומור. אז הומור שחור, מבורך, לא יודעת אם שחור. לא הומור שחור. לא שחור זה נקרא, זה נקרא הומור. הומור על המצב, אבל לא הומור על האנשים שנפגעו. כמובן. אז זה דווקא מנגנון טוב לטפח, להתמודד. נכון. עכשיו דיברת על דבר נוסף, שזה נקרא עוררות יתר. עוררות יתר זה אחד מהסימפטומים במצב טראומטי. אנחנו בטראומה מחלקים את התגובות של האנשים לפי תקופות. בשבוע הראשון זה נקרא acute stress reaction, שזה אומר תגובה שבעצם תגובה נורמלית למצב לא נורמלי. הבן אדם לא יכול להכיל את העוצמות של הטראומה, וכולנו, אנחנו מרגישים את זה, בעצם בשבוע הראשון כולנו חווינו סוג של acute stress reaction, זה תגובה טבעית למצב לא נורמלי. אני רוצה לרגע... אחד הדברים זה העוררות יתר, שיש לנו בהזקות. לאחר מכן, יש את ה-acute stress disorder, שהוא נמשך מעל חודש ימים, ואם זה מגיע לרמה של מעבר לחודש, מעבר לחודשים, זה כבר PTSD, אבל גם עוררות יתר זה אחד הקריטריונים ב-PTSD, צריך עוד הרבה קריטריונים בשביל שיהיה פוסט-טראומה. כשאנחנו דיברנו בטלפון בשיחה המקדימה שלנו, עשית הבדלה בין פוסט-טראומה דיסאורדר, הפרעת פוסט-טראומה, לבין אפשרות של אישרותם של מאפיינים של פוסט-טראומה, אבל בלי הפקטור של הדיסאורדר. אז אני אשמח רגע אם תעשי גם למאזינות ולמאזינים שלנו רגע את ההבדל בין שני המצבים. אוקיי. אז כמו שהתחלתי ואמרתי, PTSD, Post-Traumatic Stress Disorder, מוגדר על פי ה-DSM, שזה התנך של הפסיכיאטרים, אם התסמינים הם מעבר לחודש. אבל זה לא מספיק
תסמין אחד, כי אז זה נקרא PTS, Post-Traumatic Symptoms. אבל אם יש הרבה תסמינים, מחמש קבוצות, אז אנחנו נוכל לקרוא לזה PTSD. ומה אלה הקבוצות? קבוצה אחת זה באמת העוררות יתר, קבוצה אחרת זה החשיבה החודרנית, מה שאנחנו קוראים פלשבקים, חלומות, סיוטים שנכנסים. קבוצה שלישית זה הדיכאון, שזה תסמינים של מצב רוח ירוד. קבוצה רביעית זה ההימנויות, שאנחנו נניח נימנע ממישהו אחרי תאונת דרכים, נימנע לנסוע ברכב, או אחרי האירועים האלה, יימנעו מכל מיני דברים, למשל. לצאת מהבית, נכון. וקבוצה חמישית זה דיסוציאציה. דיסוציאציה זה מצב של ניתוק, שבן אדם בעצם, את רואה אותו ממש מתנתק. אני ראיתי עכשיו, כשהייתי ב... יכולה לספר כבר מקרים מהמפונים. אם אפשר. אז ילד בן שבע, שתוך כדי שיחה, כשאני מדברת איתו על מה הוא חווה, לא נכנסת לעומק, את רואה אותו פתאום מתנתק. הוא מסתכל ככה. בוהה. ובוהה, ואני צריכה ככה להזכיר לו, אני כאן, אני רואה אותך, ואז הוא חוזר לדבר. זה נקרא דיסוציאציה, ניתוק. דוגמאות נוספות, זה מה שאמרת, הימנויות. אז ראיתי ילדה שלא משנה איפה, בדרום הארץ, פגעו בבית של ידה, ממש צמוד, בדו שלה, טיל פגע, הבית רוסק, אבל האנשים בחדר הביטחון נותרו בחיים. הכל היה בסדר, הם לא נפצעו בכלל. היא פונתה לבית מלון, ולאחר מכן כשהם חזרו מים המלח, היא כל השבוע בתוך חדר הביטחון. עכשיו ההורים כאילו שואלים, למה היא בתוך חדר הביטחון? הרי לא, די, קרה, זה, כלום. לא קרה כלום, ומאז אין לנו אזעקות באזור. הסברתי להם שזה סוג של הדבקה קוגניטיבית. בראש שלה, ילדה בת שבע, מאוד אינטליגנטית, כן? היא בראש שלה מבינה שחדר הביטחון מציל. הנה, השכנים שלי ניצלו. אז אני אשאר בחדר הביטחון, היא סדרה לה את הקריות ואת הדובים, חיה בתוך חדר ביטחון. וואו. ואבא לא מבין, אבל רגע, אתמול הסבתא הייתה, היא יצאה לרגע לעשות איתה עוגיות, ואחרי זה היא חזרה לחדר הביטחון. אז אולי זה מניפולציה. אמרתי, לא, זה לא מניפולציה. היא פשוט לרגע, היא צריכה להשיח את עצמה, לעשות דברים, אבל היא חזרה לחדר הביטחון, כי זה המנגנון האימנותי שנותן לה ביטחון. וואו, בגיל כל כך צעיר, כבר מפתחת מנגנון כל כך מתקדם בשביל להקנות לעצמה תחושת ביטחון. זה לא משנה כמה סיפורים כאלו אני אשמע, זה עדיין לא נתפס בעיניי. וכמובן שאנשים שנמצאים, היו נמצאים באזורי העימות המאוד קשים, אז לגביהם הכל ברור ומובן לצורך העניין. ואם רגע נתמקד באוכלוסייה שנמצאת רחוק, מהאזור הזה, מרכז הארץ, אולי צפון הארץ. האם יש מעשים שאנחנו, תושבי המרכז לצורך העניין, יכולים לעשות לעצמנו וממש לעורר עצמנו את החרדה יותר? לצורך העניין, יש לי חברה שאמרה לי שהיא ממש דבוקה לחדשות, היא לא מסוגלת לעשות שום דבר אחר חוץ מזה, ושהיא ממש בתוך זה, היא מרגישה כאילו לה קרו את דברים. ובהזדמנות אחרת, שמעתי פסיכולוגית ברדיו אומרת שאנשים בהתנהגויות מסוימות יכולים ממש לחוות את הטראומה כאילו זה קרה להם. והמטרה שלנו בעורף להישאר חזקים, ולא לעורר לעצמנו טראומות ביתר סט. ואז השאלה היא, האם זה באמת נכון? האם אנחנו יכולים לעורר לעצמנו נזק משמעותי יותר? אז קודם כל, האם טראומה יכולה, PTSD יכול לקרות כתוצאה מצפייה בחדשות? אז כן, במיוחד אם יש לך קרובים שהיו באירוע. זאת אומרת, אם אין לך קרובים, הסיכוי הוא קטן. זאת אומרת, זה יעלה מאוד את הסטרס, אבל ממש PTSD, היום אפילו בקריטריונים אנחנו יודעים שיש מצבים, נניח ילד שבארצות הברית זה קרה, היה איזה אסון באוקלהומה, הוא באותו יום היה חולה, לא הלך לבית ספר וירו בחברים שלו. גם אם הוא לא היה באירוע, הוא פיתח PTSD, כי זה החברים הכי טובים שלו. זאת אומרת, גם האנשים שהיו נניח אולי בקיבוצים השכנים, אני טיפלתי במפוני סעד בים המלח, אותם ילדים באו ואמרו לי, אבל אני אחזור לבית ספר, וחצי כיתה לא תהיה. כי יש שם ילדים מבארי, ומה אנחנו עושים? כלומר, הם שמעו שילדים נרצחו, שילדים נחטפו, אז אם הם רואים את הסיפורים האלה בטלוויזיה, יש יותר סיכוי שהם יקבלו PTSD, שהם יפתחו PTSD. ואם לא היו רואים, אז אולי לא. נכון. בניגוד ולכן, למי שנמצא שם, שכנראה באופן די ודי, כן. נכון. ולכן המסר הוא, אחד המסרים, כן? זה באמת לצמצם,
צפייה בטלוויזיה. אנחנו יודעים שיש מנגנון, יש לנו ערוצים שעוזרים לנו בביטחון, ונותנים לנו כוח בשלב הזה. יש ראשי תיבות שנקראים גשר מאחד, זה של פרופסור מולי לעד. מה זה גשר מאחד? זה אחד הדברים שאנחנו משתמשים כדי לחזור לשגרה ולהימנע מ-PTSD. אז גשר, ג' זה גוף, אנחנו צריכים להשתמש, אנחנו, מי שאוהב את זה, כן? משתמש בגוף. אני למשל במצבי סטרס, מעדיפה לעשות ספורט, לשחות, לעבוד בגינה, לא מתאים לכל אחד. יש כאלה שמשתמשים בשין. מה זה שין? זה השכל. זה מה שנקרא קריאת עיתונים, צפייה ברשתות החברתיות, אבל שוב, במידה. נכון שזה קצת מוריד את הלחץ, אבל במידה. אם זה כבר הופך להיות אובר, וזה ממלא אותך בכל היום, אז זה נכנס לך לחלומות, וזה מעורר את התסמינים הפוסט-טראומטיים. את רוצה שאני אמשיך בגשר המאחד? אז רייש. אני חושבת שכן, למה לא? אז רייש זה רגש. בעצם מדבר על הרגשות שלנו, מה שאנחנו עושים עם המשפחה, עם החברים, עם המטפלים. מאחד, מם, זה יכול להיות מערכת אמונות, אבל זה גם משפחה, אנחנו יודעים שלמשפחה יש משמעות. ואם אנחנו מדברים על גורמי חוסן, אז משפחה היא גורם חוסן מאוד טוב, אם יש לך משפחה מכילה ותומכת. א' זה אמונה, ד' זה דמיון. מה זה הדמיון? רגע, חטא, מאחד. חטא, חברה. חברה. מאוד חשוב, אם יש לך חברה טובה שאתה יכולה לדבר איתה, מאוד חשוב. ודלת זה דמיון, להשתמש בעולם הדמיון, שילדים עושים את זה נהדר. אם זה במיינדפולנס, אם זה במקום נעים, אם זה בציורים, אם זה במשחקים, זה עולם הדמיון. וואו, אז גשר מאחד, זה נשמע שבאמת כל אחת ואחד יכולים למצוא את עצמם בתוך הרשת תיבות האלה ולמחור. נכון. עכשיו, המטרה בשיחה שלנו היום, גילה, היא לא חלילה להפחיד, או להעמיס עוד מטלה, שימרו על בריאות הנפש שלכם, לא. אבל מצד שני, מהקורונה, למשל, למדנו שאחרי שהאיום הגדול נעלם, פתאום צצו כל מיני דברים אחרים. נכון. למשל, אני בעולמי כדיאטנית ראיתי שיש עלייה בהפרעות אכילה, ב-56% לפחות. נכון. שזה ממש, זו הייתה מגפה בלתי רגילה. נכון. אני בטוחה שמהצד שלך גם את ראית הרעה במצב נפשי כתוצאה מתקופת הקורונה. אז המטרה שלנו עכשיו היא באמת לחשוב על איזה שהם כלים יחסית פשוטים, שאנחנו יכולים לאמץ כל אחד ואחת לראות עיניהם, כדי לנסות ולצמצם את הפגיעה, בעיקר בילדים, שזה הנושא המרכזי שלנו היום, מתוקף הטייטל שלך. אז אולי רגע נעבור לקבוצות הגיל השונות, ניתן את המאפיינים שלהם, ואחר כך נרחיב בקבוצת הגיל שבה את מתמחה. אוקיי, בוא נצא דרך. אז יש לנו מספר קבוצות גיל. קבוצת גיל אחת היא 0 עד 3, שזה בעצם גיל הינקות. בגיל הזה לא תמיד יהיה זיכרון ורבלי, כי הם עוד לא התחילו לדבר, אבל אנחנו יודעים שיש זיכרון רגשי, זאת אומרת, המוח קיים, ואנחנו יודעים שהחלק הפרונטלי של המוח, שהוא יותר החלק של השכל ושל הדיבור, מתפתח בגיל יותר מאוחר, אבל החלק הרגשי, שזה החלק של ההיפוטלמוס, כל האזור הרגשי, מפותח כבר בגיל הזה. זאת אומרת, הזיכרון הרגשי שלהם מאוד חזק. אנחנו גם יודעים לומר שהשלב הזה הוא מאוד קריטי, כי יש מיאליניזציה של המוח. כלומר, תאי העצב מתכסים במיאלין בתקופה הזאת. אז אם הם לא התכסו כראוי, יכולים להתפתח כל מיני בעיות רגשיות אחר כך לתינוק שהתפתח כתוצאה מהסטרס. וואו. אז לכן מאוד לא חשוב. אז לא להתפצות, לצפות בטלוויזיה, בנוכחות הילד או עדה בני שנה, שנתיים, בדיוק. כן, הזכרו ולא מבינים. נכון, אז יכול להיות שהם לא יגידו את זה במילים, אבל בטוח שהתקופה הזאת משפיעה, ולכן מאוד חשוב לחזור לשגרה. כבר מגיל אפס, המסר הוא לחזור לשגרה. כלומר, כמה שיותר פעוטונים אם יש, כמה שיותר משחקים, ואפילו עשו מחקר בעוטף עזה, לגילאים הקטנים האלה, לגילאים הצעירים, ונורא חשוב משחק, הורי ילד, זה נקרא אפילו נמל, זה ראשי תיבות, נשחק, משחק, לא זוכר את הלמד, יש חוקרת בשם פט הורוצ'ניק, שעשתה את כל המחקרים האלה בעוטף עזה, בתקופת צוק איתן ולפני זה, באמת הוכיחו שהמשחק, הורי ילד, מאוד חשוב גם לקשר עם ההורה, וגם ליכולת לתווך את הטראומה, כמו שאמרתי קודם, באמצעות משחק.
מדהים. והדבר המרכזי זה קשר באמת הורי ילד טוב, ובכלל נוכחות הורי רגוע ומרגיע. זה דבר מאוד חשוב. אם ראית את הסרט החיים יפים, עם בניני, שם רואים את זה מאוד יפה, איך הוא מתווך לילד את החייל הגרמני, הוא מתנדב לתרגם לו מגרמנית לאיטלקית, והוא אומר באיטלקית משהו אחר לגמרי, אתה תקבל סוכריה ותקבל ביסקוויט, אם תנצח פה, תנצח שם, והילד כאילו חווה את השואה בצורה אחרת לגמרי. אז זה באמת הקצנה, אבל כמובן שאנחנו לא משקרים לילדים, אבל מצד שני אנחנו צריכים לתווך להם את המצב, כך שהם יוכלו לשאת את הטראומה כמה שניתן, כלומר גם בחדרי הביטחון באמת ליצור מקום שיהיה נעים, לתת להם לשחק, לתת להם לצייר, להחזיר אותם לשגרה, ולמנוע מהם את הטלוויזיה ואת כל הרשתות, ולא לדבר לידם על חטופים, על פצועים, על הרוגים כמובן. אז זה הגיל הקטן. בגיל, כנל גם מגיל 3-5, אנחנו קוראים לו הגיל הרך. הם כבר כן יכולים לבטא דברים, בכל הגילאים האלה, מגיל 0 עד גיל בית ספר, אנחנו רואים רגרסיה. כשיש טראומה, יש רגרסיה בכל מיני אבני דרך שהם כבר השיגו. למשל, נגמלו מטיטולים, ואנחנו רואים, וכבר ראיתי המון כאלה, שיש להם הרטבה. אפילו חברות שלי מספרות לי שהילדה בת 4 מרטיבה עכשיו במיטה. נכון. אגב, אני עדיין מניקה את הבת שלי, שהיא כבר מעל גיל שנה, ואני רואה רגרסיה בהנקה, אני רואה שהיא הרבה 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 יותר מבקשת ממני. ואני רואה באמת חברות שמספרות על דברים, פתאום ילד בן 5 רוצה על הידיים. נכון. אז זאת הרגרסיה, זה יכול להיות הנקה, זה יכול להיות הרטבה, זה יכול להיות פתאום זחילה, ילד שכבר הולך פתאום ישחל, כל מיני דברים כאלה, גמגום. היום ראיתי ילד, בדיוק היום בבוקר, לפני שהגעתי לפה, ילד שחזר לגמגם, ילד בן 9, חזר לגמגם, אמא שלו במילואים, וזו הדרך שלו לבטא את החרדה. בטח. באמת, מספיק רק שהורי אחד פתאום לא בבית. וילדים מאוד קטנים שעוד לא מבינים מילואים, לא מילואים, יכולים באמת להיכנס מזה לחרדה מאוד עמוקה וגדולה. אני יכולה לספר סיפור אישי על הבת שלי שהיום היא רופאה, מלחמת המפרץ הראשונה. אני הייתי רופאה בדיוק בשלב של תחילת ההתמחות, ועשינו 12 שעות תורנות. ובבוקר שאני צריכה, זה היה בשיא הטילים, גרנו אז בקיבוץ ניר אליהו, והילדים היו במקלט בערב, בלילה, קמתי ליום העבודה שלי, אז הייתי בנוירולוגיה, והתחילה לסחול, מעמידה, מההליכה, פתאום זחלה. חשבתי וואו. שיש לה דלקת בפרק הירך. כמובן, כי זה מה שעולם הרפואה. וישר האורתופד אמר, אמא, במה את עוסקת? ואמרתי לו, והוא אמר, זה כנראה איזושהי רגרסיה כרגע בגלל המצב, ובאמת אחר הצהריים היא קמה והייתה בסדר. אבל העומק של הסטרס היה כל כך גדול, שאם היא יוצאת לעבודה, אז זו הייתה התגובה. אז אם בגילי 0 עד 3 אמרנו המון משחק, ולא לדבר לידם, ולא לפתוח חדשות לידם, אז מה עושים בגילים שהם קצת יותר גדולים וקצת יותר מבינים, ופתאום אני רואה איזה רגרסיה כזאת, זה פתאום נורא מבהיל. פתאום הילדה שלי חזרה להרטיב במיטה, אז אני כאימא יכולה מאוד מאוד להילחץ מזה. נכון. ואולי זה יעצים את זה, אז מה הפתרונות פה? אז קודם כל, לא להילחץ. זה הכי חשוב, לא להילחץ. ולתקף. מה זה אומר לתקף? לא להאשים. אוי ובוי, מה קרה? למה? ככה? זה בסדר. אני מבינה שכרגע אתה עובר תקופה לא פשוטה, לכולנו לא פשוט עכשיו. ולקבל את זה, ויחד עם זאת, להסביר לו, לתווך בצורה שהוא מבין. אני מבינה שקשה לך, ואנחנו נמצאים כרגע במקום בטוח. אם הוא נניח הולך לבית ספר ושומע על ילדים שנחטפו, זה נכון, ילדים נחטפו. אבל זה קרה, וזה היום ונורא, אנחנו מקווים שהם יחזרו במהרה, אנחנו עושים את כל המאמץ, צהל שלנו חזק, ואתה כרגע נמצא במקום בטוח, ואל תדאג, אנחנו שומרים עליך, אנחנו פה איתך. אני רוצה רגע לשאול שאלה שהיא אחרת. כן. זו דרך התמודדות, לצורך העניין ילד הרטיב, בלילה במיטה, אז אני כן אתווך לו וספר לו. מה עם ילדים שכביכול הכל בסדר? כי למשל, יש לי חברה שליד הגן שלה, ילדה בת 4.5 שלה, נפל טיל. אז היא לא שמעה את הטיל ולא כלום, אבל תראה, את יוצאים מהגן מלא מדה, מלא משטרה, והיא מתגעה בזה שהיא בכלל לא פחדה, אני גיבורה. לתת לזה להיות, להניח לזה, כן לתווך את משהו, מה זו תגובה הזאת של הכל בסדר, למצב שהוא ברור שהוא לא בסדר?
אנחנו צריכים לכבד את מנגנוני ההגנה של הילד, ואם ילד בוחר כרגע בלי בסדר ואני גיבור, לחזק את המשאבים שלו. כל הכבוד שאתה מצליח להתגבר, אנחנו לא בכוח דוחקים את הבן אדם לספר את הנרטיב של הטראומה. בטח אתם שומעים את זה עכשיו הרבה, וזה ממש נכון, כי כל אחד והקצב שלו, אם מישהו רוצה לספר ולומר, וממש לחזור על הדברים, אנחנו מאפשרים לו, אבל מה שנקרא דבריפינג, זה להוציא את הכל ולדבר על הכל, זה מאוד מסוכן, כי ברגע שאנחנו עושים את זה, זה יכול לקבע דווקא PTSD, יכול ליצור זיכרון טראומטי שלא בהכרח היה. אחר כך, לימים, אנחנו משחזרים את הדבר. זה באופן כללי, אני מדברת על אנשים שעברו טראומה, אז לאחת כמה וכמה, אם הילדה כרגע מרגישה נוח עם המצב, לאפשר לה להתבטא בדרכים אחרות, זה לא חייב להיות במילים. ברגע שהיא תצייר, תראי מה היא מציירת. בים המלח היה לנו גם ילד שהאימא אמרה, אני לא מבינה, הוא לא מדבר על זה בכלל, ובגלל זה היא הביאה אותו אלינו, והוא פשוט דיבר על זה בציור. הוא צייר טילים, הוא בחר קלפים עם תוקפנות, ואחר כך עשיתי לו EMDR, שזה שיטה עם חיבוק פרפר, והוא רצה להיות סופרמן, הוא רצה להיות בלונה פארק, ובמסלול מכשולים, סופרמן, ואני חזק ואני גיבור. מה שצריך לעשות זה אינסטלציה של משאבים, זאת אומרת, לחזק את המשאבים. בוא תעצום את העיניים, תדמיין שאתה עכשיו בלונה פארק, תדמיין שאתה הולך על המסלול מכשולים הזה, ואתה סופרמן, ואתה גיבור. הוא אמר את זה לעצמו, והוא לא רצה לפתוח את העיניים, זה כל כך חיזק אותו, וכל כך עזר לו. אז זאת הדרך שלו להתמודד, ואנחנו מכבדים את זה. אז זה מעניין, מצד אחד לחזק את הדרך שלהם, וכן להביט בהם. ולשים לב, כי כנראה שהם יוצאו את זה בדרך שיותר מתאימה להם כרגע. כי יש המון לחץ עכשיו שרץ ברשתות החברתיות, לא דווקא לגבי ילדים, אבל חשוב לדבר ולהוציא את הרגשות, גם אם אתם לא רוצים, כדי שלא תתפתח חרדה. אבל מצד שני, את מגיעה ואת אומרת, רגע, יכול להיות שזה מנגנון אחד, לא חובה במילים, במנגנונים אחרים, אנחנו כנראה מאבדים את זה. נכון. לא להכריח, נכון. אולי גם את עצמנו מבוגרים, לא להכריח את עצמנו לדבר על זה, אם אנחנו כרגע לא בשלים. נכון. אנחנו יודעים ש-80% מהאנשים, לא פחות, יחלימו מהמצב הזה. והמחקרים לאורך השנים יודעים שיש לנו חוסן טבעי, ויש לנו משאבים באופן טבעי. זה מעודד. מאוד כלומר, מעודד. כלומר, יחלימו באופן ספונטני, בלי טיפול יחלימו פסיכולוגי. יחלימו באופן ספונטני, בלי טיפול פסיכולוגי. מדהים. אנחנו נותנים את הטיפול הפסיכולוגי במצב הזה, כדי שלא יסבלו בינתיים. וכן, למנוע את ההתפתחות של PTSD לאלה שלא לא יחלימו. אבל חשוב לדעת את זה. גם לאורך מחקרים בעוטף עזה, שבדקו, אז באמת, הרוב מחלימים בחודש הראשון, מה שקראנו ה-acute stress reaction disorder, ואחר כך גם אלה שיש להם תסמינים של PTSD, שליש מחלימים אחרי חצי שנה, ועוד איזה שליש אחרי חצי שנה נוספת. וואו. זאת אומרת, בערך 20% או אפילו פחות, נשארים עם PTSD כרוני. לכן, אפשר להתערב, אבל ההתערבות צריכה להיות מאוד ממוקדת, מה שדיברנו עכשיו, על גשר מאחד, על הרפיות, על מקום נעים, על לחזור לשגרה, יש ככה כמה עקרונות שחשוב לעשות, אבל ממש בנייה של נרטיב הטראומה, ולחזור עליו ולאבד אותו, רק באמת אותם אנשים שנראה שיש להם כבר, גם אנשי מקצוע וגם נראה שיש להם כבר פוסט-טראומה. כן. עוד טעות שעושים היום זה לעשות מפגשים קבוצתיים. מפגשים קבוצתיים הם מבורכים, אבל נרטיב הטראומה לאבד, נניח לקחת את כל אלה שהיו במסיבה בנובה הזו, במסיבת נובה, ושכל אחד יספר את הטראומה שלו, זה יכול ליצור רגשות אשם אצל האחר. אם אחד היה, בדיוק, אם אחד היה מין סופרמן כזה שהציל אנשים, שלקח אנשים ברכב שלו והוא מספר את זה, ושאני אומר, מה אני עשיתי בעצם? הייתי חבוי בתוך איזה, מתחת לכיסא שלא הראו אותי, לא עשיתי כלום, או קפאתי במקום. אז זה ייצור אצלו תחושה שהוא חסר ערך, וזה מחמיר את ה-PTSD שלו. בקבוצה יש המון כוח לעשות דברים, כמו שאמרתי, העקרונות, ללמד אותם קיבוץ והרפיה, זה נקרא ג'ייקובסון, ללמד אותם קרקוע, שזה אתם כרגע עומדים, יש כל מיני עקרונות. קרקוע דווקא זה נושא שהוא מאוד בעולם הוולנס באופן כללי, להוריד נעליים וגרביים, להוריד יחפים נכון. על הקרקע, להרגיש אותה,
אולי גם נכון. לנשום, כמו שאת אומרת. נכון, אז יש מודל שנקרא א' אימא, שהוא כולל את הקרקוע, אדמה, את האוויר, נשימה, דברים כאלה, עקרונות מאוד חשובים. כמו שאמרנו, החזרה לשגרה, מניעת מסכים, אלה הדברים שאנחנו בעצם מדברים, ובאמת ללמד אותם כל מיני כלים פסיכופיזיולוגיים שיתנו להם כוח, ולתת להם אמונה בעצמם, אמונה ותקווה. מה שאני אומרת עכשיו, ש80% יחלימו, זה האמונה והתקווה. זה דבר מאוד מאוד חשוב, אמונה, תקווה, שייכות. שזאת נקודה מאוד מעניינת, שייכות. אני מדברת לא מעט עם חברות שלי מחול, חלקן ישראליות שפשוט גרות בחול, רובן יהודיות שהן פשוט, את יודעת, אנגליות, בכלל לא ישראליות, והן אומרות שהמצב שלהן, אחת מהן אמרה לי, קשה מנסו. יהודיה, בריטית, בכלל לא גר מעולם בישראל, היא אומרת לי, קשה מנסו. לכם קשה, אבל אתם ביחד. נכון. אנחנו פה כל כך לבד. ופתאום את מבינה... יש אנטישמיות עכשיו. ודאי, זו כנראה הסיבה שהיא אמרה את זה, גם בגלל מה שהיא רואה בחדשות, אבל גם בגלל הגל האנטישמיות, אני מניחה. כן. אז באמת האחדות והביחד, זה דבר שהוא... מאוד מחזק. מאוד חשוב. נכון. אגב, גם אמרת התקרקיעות ונשימה, ולהרגיש רגע את האדמה, זה גם הפוך ממה שקורה, למשל מצבים כאלה, שבוע ראשון, אני לא יצאתי מהבית. בכלל. עד שבגן של התינוקת שלי עשו מפגש שורים ילדים, ואמרתי, טוב, אני אצא בשבילה. ופתאום לצאת החוצה, גרם לי להרגיש כל כך טוב, אז אני לא אומרת עכשיו ללכת לעשות טיולים בטבע, אבל אולי יותר לרדת למטה בבניין, לצאת החוצה קצת לגינה ליד הבית, דברים כאלה, הם קריטיים לפי מה שאת אומרת. מאוד חשוב. וגם טיולים בטבע, לא במקומות מסוכנים, אבל אם זה נותן לך אנרגיות, למה לא? הנה, את רואה, אני עדיין באה בחרדה לא להתרחק מדי מהבית, אבל כן. כן. אם אפשר, בגרים באזור. כמו שאנחנו הולכים לעבודה, נסענו עכשיו את תל אביב, נכון? אני, באמת, לכל איזה נסיעה, אני עדיין מאוד מתקשה עם לנסוע ולצאת, באמת. המחשבה של לעזוב את כותלי הבית, כי בחוץ יקרה דבר נורא, עדיין מאוד אוחז בי, שאגב, זה מעולם לא היה ככה. אבל כמו שאמרת קודם, כל אדם מגיב שונה מאדם אחר, ואולי גם שונה מאיך שהגבנו בתקופות אחרות. נכון. אבל גם בתחום הבית אפשר לעשות ספורט. חד משמעית, לא, אני עכשיו בגישה של לצאת, הכל בסדר. אפשר לשמוע מוזיקה, אפשר לשחק עם הילדים, יש הרבה דברים שאפשר לעשות בתחום הבית. כן, נכון. כדי לחזור לשגרה. בהחלט. בואי נתקדם. דיברנו על גילאים נוספים. בדיוק, נתקדם לגילאים גדולים. כן, אז יש גיל יסודי ויש גיל התבגרות. אז בגיל היסודי, קודם כל PTSD, אנחנו כרגע עוד לא בשלב הפוסט-טראומה, אבל כדי להגיד, אז אחרי חודש, אם באמת נותרים תסמינים, אז PTSD אצל ילדים ושונה קצת ממבוגרים. אם אנחנו מדברים על דיכאון אצל מבוגרים, אז אצל ילד זה לא חייב להיות דיכאון. ילד עצבני יכול להיות בעצם דיכאוני, אבל הוא מבטא את זה באי שקט, בעצבים, בבעיות בריכוז, באקטינג אאוט. מה זה אקטינג אאוט? זה לעשות דברים דווקא, לעצבן את המשפחה דווקא, לברוח מבית ספר. כל הדברים האלה, אם הם לא היו קודם, אז זה סימן שזה משהו שקורה כרגע בעקבות האירוע, ולא, זה לא ADHD שנולד פתאום, הפרעת קשב וריכוז, או בעיית התנהגות שנולדה פתאום. היא כתוצאה מהאירוע. יכול להיות גם שהייתה קודם, סליחה, והחריפה. זה נכון, וזאת גם. וזאת נקודה שחשוב לזכור, כי אם הוא היה ככה לפני, ועכשיו הוא ככה רק יותר, אז אני יכולה רגע לא לקשר בין הדברים, ולחשוב שהנה, הוא שוב עושה דווקא, אבל אולי המצב הקודם החריף בגלל נכון. הפוסט-טראומה, אז לשים לב גם לזה. נכון. כמו שאמרת, פוסט-קורונה, רוב המטופלים שלנו החריפו, אותו דבר עכשיו. אנחנו עכשיו רואים איזה שקט לפני הסערה. אני ברור לי שבעוד חודש תהיה הצפה של פניות, גם כאלה שהחריפו וגם חדשים. אז הפניות שיהיו אלינו זה לאו דווקא PTSD. חלק יהיו גם PTSD, אבל חלק יהיו הפרעות קשב וריכוז שיחמירו, הפרעות אכילה שיחמירו, מצב רוח, תנודות במצב רוח, התקפי זעם, הפרעות חרדה. זה לא חייב להיות PTSD. אבל זה יכול להיות חרדת פרידה, זה יהיה קלאסי. מי יודעת את זה מפוסט מבצעים קודמים? ילדים שיפחדו שמחבלים ייכנסו אליהם הביתה, ילדים שיפחדו יותר מחושך, כלומר כל הפוביות למיניהם, יותר גם מרוחות רפאים, זה לא חייב להיות משהו קונקרטי, ילד יכול לשנות את זה, במקום לחשוב על מחבל או על גנב, הוא יחשוב יותר על רוחות רפאים. חרדת פריטה, הכוונה היא, אנחנו רוצים לישון רק עם אבא ואמא במיטה, יש חלומות רעים, אנחנו לא הולכים לבית ספר, כי אנחנו פוחדים שיקרה משהו לנו או להורים,
במיוחד זה גובר אחרי אירועים כאלה, במיוחד גם אחרי שבת או אחרי חופש, אז נראה הרבה סקול, אנחנו קוראים לזה סקול רפיוזל, מה שפעם קראו סקול פוביה, בעצם סרבנות ללכת לבית ספר, יהיה קשה להחזיר את הילדים לשגרה. וזה לא יהיה פינוק, שהם יתרגלו להיות טבעים, אז עכשיו הם מתפנקים, צריך לזכור, שזה כנראה משהו שהוא מעבר. נכון, אבל יחד עם זאת, ככל שיעבור זמן והם לא יהיו בשגרה, יהיה יותר קשה להחזיר אותם, ולכן אחד המסרים שלי למערכת החינוך, זה למרות ההזקות לנסות כמה שיותר להחזיר את הילדים לשגרה, כי אחר כך יהיה הרבה יותר קשה, וראינו את זה בחזרה מהקורונה לשגרה. שאגב זה מעניין, כי מצד אחד אני שומעת המון ביקורת מצד הורים, כנגד הנחיות פיקוד העורף לצורך העניין של איך זה יכול להיות ששינו את הנחיות ופתאום מחזירים את כולם. זה לא בטוח, אנחנו לא סומכים, איך זה יכול להיות. מצד שני, את מגיעה כשת מקצוע ואת אומרת, זה מה שהם צריכים לעשות, נכון. על מנת לצמצם את הפגיעה אחר כך. אז כנראה שמה שקרה אמת במרכאות נמצאת דווקא איפשהו באמצע, ואם נכון. יש מסגורות, אולי זה דווקא דבר שהוא חשוב, הכרחי. מאוד מאוד חשוב. ובכל זאת עכשיו, בתקופה הזו, שאנחנו עדיין בתוך המחולל טראומה, עם ילדים קצת יותר גדולים, אוקיי. מה עושים? מה אנחנו ההורים יכולים לעשות כדי איכשהו לצלוח את זה יותר טוב, נקרא לזה. אז ילדים יותר גדולים חשופים לאינסטגרם וחשופים לטיק טוק, ושאלה למה את קוראת גדולים, יש טווח מאוד גדול, זה בעצם מגיל 13. עצרנו בגיל 5, זהו, אז בואי תבחרי את הטווח. לא, דיברתי על גיל חוויון עכשיו, שזה גיל 6 עד 12, זה גיל בית ספר, שאמרתי שיש יותר הפרעות התנהגות, וכביכול הפרעות קשב וריכוז, והתפרצויות. אז אולי רגע נשאר בגיל חוויון, כי דיברנו על מה יכול לקרות, מה עושים איתם כעת, ואז נתקדם לילדים גדולים יותר. אוקיי, אז לילדים האלה אפשר כבר לתווך במילים בצורה הרבה יותר ברורה את מה שקורה כעת, וכמו שאמרתי, להחזיר אותם לשגרה, לאפשר להם להיפגש עם החברים, כי הפיר גרופ, גם בגיל חוויון וגם בגיל ההתבגרות, הוא מאוד חשוב. ואמרנו שגשר מאחד, אחד הדברים זה חברה. אני שומעת הורים מודאגים שלא מחברים אותם עם החברים, כי הם פוחדים שהילדים ילכו. אז בסדר, אז אל תיתנו להם ללכת לבד, אבל תסיעו אותם לחבר. לחבר יש חדר ביטחון, למה שהם לא ייפגשו? מאוד חשוב. ולעשות פעילות, לא רק להיות כל היום במסכים, אלא פעילות גופנית אפשר לעשות ביחד. אתמול שבת ראיתי ילדים רוכבים על אופניים עם אבא שלהם, אני רואה נהדר, למה לא בעצם? לא, אין הזקה כל רגע. ותעשו את הפעילות, כבר יש הרגשה מיטיבה. אז באמת, אם יש הורים שהם מתקשים בעצמם, להביא את עצמם לעשות פעילות של רכיבה על אופניים, כי זה נראה להם הזוי שאני ארכוב על אופניים בזמן שקורה מה שקורה, אבל אולי אפשר להחליט שאנחנו עושים את זה למען הילד, לא בשבילי, בשבילו. ועל דרך גם לקבל עבור עצמי רגע של נשימה, ובשביל הילד זה ודאי יהיה משהו הכרחי וטוב. נכון, נכון. ואני רואה שיש בניינים שהתארגנו עם ג'ימבורי ועושים הצגות, אלה דברים שמאוד חשוב לעשות אותם. כן. כמובן לא להציף, כי מצד שני ראיתי בבתי מלון אצל המפונים שזו הייתה הצפה. הגיעו אנשים עוד עם המזוודות שלהם, ואיך שהם הגיעו, ההופעה הזאת וההופעה הזאת והג'ימבורי הזה והבריכה, הם הרגישו אוברהלמינג כזה, רצו רק ללכת לישון, לאכול ולישון, שים את הראש על מיטה, אז צריך מינונים גם בדברים האלה. זה מדהים, במלונות באמת רואים את הדברים האלה, אח שלי הוא מוזיקאי, והוא נוסע עם מיטב אומני ישראל, באמת ממלון למלון, במטרה לשמח ולהרים את רוחם של המפונים, ובשבועות הראשונים הוא סיפר לי, רק הילדים באים, ההורים לא מסוגלים נפשית לשאת כרגע משהו של שמחה. הם יושבים מחוץ לחדר, באמת לא מצליחים, אבל הילדים באים ושמחים ורוקדים ופורקים ומעריצים את מי שהגיע, וזה מדהים לראות את העיבוד הפסיכולוגי עבור אותו אירוע בשתי דרכים שונות לחלוטין, גילים צעירים, גילים מבוגרים. נכון, נכון. אז באמת אנחנו האנשים שנמצאים מה שנקרא בעורף, אנחנו יכולים לנסות להתעלות על עצמנו למען הילדים, וכן, לשיר איתם ולסמוח איתם ולרכוב איתם על אופניים, כל דברים שנראים לנו הזוי, למען נכון. בריאות ילדינו לעשות, ולא נכון. לא בהגזמה. ולצד זה, גם לא להסתיר, לא להכחיש. כלומר, אם ילד בא ושואל, אני לא אגיד, מה פתאום לא היה דבר כזה. כמובן שאני אתווך לו את זה בצורה שתשרה ביטחון. זו באמת שאלה. אני ראיתי איזושהי תוכנית טלוויזיה שהיו שני מנחים. מנחה אחד אמר שהוא מתווך לילדים, ומנחה אחד אמר, אני ממש לא, אני מסתיר, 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 שלא ידעו כלום, כמה שפחות, כלום, כלום, כלום. זה היה בהתחלה היחסית. ואז הילד מגיע לבית הספר ושומע את זה מהחברים, ורואה את הטיק טוק אצל החבר.
אני עשיתי שיחת זום עם אמאות מהדרום, ממש בשבוע הראשון, וזה בדיוק היה הדיון שם בין שתי אמאות. והיא אמרה, אמא, אני הסתרתי הכל, אני סגרתי לו את הטיק טוק, סגרתי לו את האינסטגרם, אבל למחרת הוא ראה את זה אצל החבר. אז אין לזה משמעות, צריך לתת לה, באופן טבעי, לתת להם לגלות דברים ולתווך להם, אם אני מבינה ממך. אפשר להגיד להם, להסביר להם, שזה לא בריא עבורם. כן. מה שאני אומרת, בעצם לומר גם להם. אז נראה שבאופן טבעי זה רגע מוביל אותנו לגילים גדולים יותר, כי אמרנו קודם שמעבר לגיל 13, אנחנו כבר באינסטגרם, אנחנו כבר בטיק טוק, אנחנו בעולם האמיתי כביכול, אבל אנחנו נפש של ילד. נכון. אז קודם כל, בגיל ההתבגרות, איך נראה PTSD, פוסט-טראומה, בהמשך כאילו שוב, לא בחודש הראשון, הוא נראה כמו מבוגר. כשדיברתי על חמשת הקבוצות, אז זה די דומה. כלומר, יש להם את הפלשבקים, יש להם את האימנויות, יש להם את הדיכאון, כשבנוסף, יש התנהגות מרדנית של גיל ההתבגרות. אז הם יכולים ללכת לאלכוהול ולסמים, ובכלל, כל מיני התנהגויות מסכנות, כי אנחנו יודעים שהמתבגרים אוהבים התנהגויות מסכנות. כאילו הדופמין שלהם עובד יותר, והם אוהבים להסתכן. מה זאת אומרת הדופמין עובד יותר? טובת אלו שלא מכירים את המונח דופמין? יש נוירוטרנסמיטורים במוח, ואנחנו יודעים שדופמין זה ההורמון שמייצר את ההתנהגות יותר של הנטייה להסתכן, האהבה הזאת להסתכנות. שוב, ההיפותלמוס שדיברנו עליו קודם, המערכת הזאת של הרגשות מפותחת, כשהמערכת הפרונטלית עוד פחות מדי מפותחת, ואז הם אוהבים את כל, את כל הסיכונים האלה. אז אם זה יושב על איזושהי טראומה, אז הם יכולים ביתר ללכת למקומות האלה. ביתר יש התנהגות שמסכנת, או ילדים, כמו שאמרת, שהם מראש כבר היו עם איזו הפרעת התנהגות, או נטייה להתמכרויות, זה יגבר. ואז מה אנחנו עושים בגילים האלה עכשיו? כדי לנסות להקטין את הסיכון שדבר כזה יקרה להם אחרי. אז בגילאים האלה צריך הרבה שיחות, אולי עם היועצת, אפשר לעשות את זה בקבוצות, לעשות פגישות בכיתה, לדבר על הדברים, לעודד אותם לשיח רגשי, לעודד אותם לחברויות, להיות הרבה עם החברים, הרבה עם המשפחה, ולחזור לשגרה. אז בניגוד לקטנטנים, פה דווקא אומרת כן לנסות לעורר ורבלית לשיח. לשיח על מה שקורה, לא הנרטיב של הטראומה, הייתי כן. עכשיו במסיבה וזה, אוקיי. בעיקרון גם למבוגרים, אנחנו לא מעודדים הבנתי. נרטיב של טראומה. אוקיי, אז אקטואליה, מה שנקרא, לדבר אקטואליה. לדבר על מה מרגישים, בהחלט. על מה מרגישים. Mm-hmm. אוקיי, ויש עוד דברים שאנחנו יכולים לעודד את הנוער שלנו לעשות? נראה לי אותו דבר כמו הקטנטנים, נכון? יותר פעילויות, כאילו פיזיות. הייתי גם, נכון, אבל נוער אני כבר הייתי עושה תרומה לקהילה. שזה מאוד מאוד חשוב, ואני רואה בני נוער מדהימים, כל כך מרגש, הם מחלקים אוכל, גם לחיילים וגם למפונים, אני ראיתי מלא בני נוער בבתי מלון, של הנוער העובד ושל הצופים והייחוד החקלאי, הם מגיעים, וראיתי גם בגן של גאה אגב, יש לנו גן לילדי עובדים, ומלא בני נוער הגיעו והתנדבו, ושיחקו עם הילדים שלנו, שההורים באותו זמן רופאים, ופסיכולוגים, עובדים סוציאליים, עובדים במרפאות ובמחלקות. אוי, זה מקסים. זה מקסים. זה גם מפתח חוסן, אם אני לא טועה, נכון? בדיוק, אתה הופך מתפקיד הקורבן לתפקיד מושיע, לתפקיד עוזר, אתה נהיה אקטיבי. אז זה סוג של מיומנות במצוקה שמאוד עוזרת, לעזור לאחרים. ואז אנחנו מפתחים את החוסן האישי שלנו, ותורמים לקהילה. נכון. מדהים. דוקטור שן, על מה עוד לא דיברנו וצריך לדבר? או שכיסינו את הכל? הכל. את הכל לנושא שלנו, על טראומה ופוסט-טראומה. איך נסכם את השיחה המרתקת שהייתה לנו כאן? נסכם בזה שיש לנו חוסן. אנחנו עם, אני באמת מאמינה בזה. את אמרת חוסן וגם הזדקפת בכיסא, והבטת לתוך עיניי בצורה שעוד לא הבטת. אז ניקח גם רגע את זה. יש לנו חוסן, באמת. אני בת... אני דור שני לשואה, אני בת להורים ניצולי שואה, ואבא שלי היה לו חוסן, הוא בגיל 18 ברח, המשפחה שלו לא האמינה, והוא ברח לסיביר, ומשם הוא עלה לישראל, נלחם מלחמת השחרור, כל המשפחה שלו נספתה. ואני חושבת שהחוסן הזה עבר ממנו אליי, ואני הייתי גם רופאה צבאית, ועברתי הרבה דברים. ואני חושבת שהצלחתי, ואני חושבת שהרבה אנשים כמוני מצליחים בזכות החוסן. וכמו שאמרתי, 80% יחלימו, וצריכה להיות תקווה, וצריכה להיות שייכות, והעזרה לקהילה, מה שאת עושה עכשיו, מה שאני עושה עכשיו, זה דבר שמחזק.
הדוינג הוא דבר שמאוד מחזק, ואם כולם יעשו את זה עכשיו, ועושים את זה ביג טיים, כולם פה תורמים אחד לשני, שזה מאוד מרגש, אני מאמינה שאנחנו נתגבר. מדהים. אז באופטימיות זו, נאמר תודה לכולם על ההזנה, ולבשורות טובות במהרה. תודה רבה. תודה. היה לי כיף. גם לי. ביי.